שבת, וירא עקדת יצחק. זה ברור שעקדת יצחק ניסיון קשה מאוד. הניסיון הכי קשה. 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו, וזה האחרון הכי קשה. וגם תמיד מוזכר בתפילה שזה הניסיון הגדול, זה מסירות הנפש הגדולה. כל בוקר אומרים כל פרשת העקדה, וגם מופיע בהרבה פיוטים, בהרבה סליחות. ודאי, דבר עצום. הניסיון הכי קשה שיכול להיות. יחד עם זה, יש עליו 4 קושיות. א', מה, או 5, מה ההיגיון בזה? מה זה אמור להיות? צריך איזה סברה. צריך איזה היגיון. מה מרוויחים מזה? קושה 2. זה בנו האהוב. ככה ריבונו של עולם מבקש יוותר על בנו האהוב. הרמב"ם מביא במורה נבוכים. אדם זקן, הכי קל לבן, כל כך הרבה שנים, ועכשיו הוא צריך לוותר. קושיה 3. לא תרצח. אסור לרצוח. איך הקדוש ברוך הוא מבקש לרצוח? קושיה 3, 4. השם הבטיח כי ביצחק יקרא לך זרע. 4. התורה אסרה בכל תוקף קורבנות בני אדם, כפי שהיה נהוג במולך. למולך זה כל כך חמור, והרגמו אותו כל המארץ. כלומר, זה לא דבר קטן, שקטן. זה לא דבר רגיל, שבית הדין מטפל בזה, וזהו. זה דבר נורא והיום, שכל האומה לא יכולה לסבול, וכל האומה מתערבת. סיכום. מה ההיגיון? בנו אהובו. לא תרצח. מולך. כי ביצחק יקרא לך זרע. כמובן, הקושיה הכי גדולה, זה לא תרצח. מורה נבוכים מביא מפה הוכחה על אמיתות הנבואה.
על ברירות הנבואה, על מוחלטות הנבואה. כי אם היה לאברהם אבינו הספק הכי הכי קטן שזה לנבואה, הוא לא היה עושה את זה. אלא נבואה זה 100%. אמרנו, הקושיה הכי חזקה, זה לא תרצח. עד כדי כך, שיש כל מיני מודרניים למיניהם, שאמרו שבעצם היה צריך לסרב. שהניסיון היה שיסרב. והוא לא עמד בניסיון, כי הוא לא סירב. הבל. אז הוא לא עמד בניסיון. אז למה אנחנו מעמידים על נס את הניסיון הזה? למה כתוב בתורה, אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה, ולא חסרת את בנך את יחידך? כלומר, ריבונו שם לא אומר לו שהוא נכשל בניסיון. ויש שאמרו, שהמלאך שעצר את ידו, זה מוסר התורה. מוסר התורה אמר לו, אל תעשה את זה. מלאך זה מלאך. פעמיים דיבר אליו המלאך. ואם זה מוסר התורה, הוא לא ידע קודם את מוסר התורה. הוא לא ידע כל החיים שאסור לרצוח. זה הבנים. זה הפוך, הפוך. איך אומרים? הפוך על הפוך. גם הגויים עסקו בסוגיה הזו. הגויים הנוצרים המאמינים, וגם הכופרים למיניהם. למה? בתור דוגמה. גוי חשוב שטיפל בזה. הוא הפילוסוף סורן, הדני סורן, קירקגור. כתב על זה ספר שלי. חיל ורעדה. Fear and trembling. יש לו שם תיאוריה שלמה. שלושה מעגלים. אסתטי. אסתטי במובן הפילוסופי, הכוונה הנאתי. לאו דווקא הנאת עיניים. אתי, מוסרי, דתי. ואין רצף, יש דילוג. או שאדם, מה שמעניין אותו בחיים, זה ליהנות. מחפש הכי הרבה הנאות, וזהו. אומר הפילוסוף קירקגור, זה לא הולך. בסוף, שימום, ריק, דיכאון, אי אפשר מזה לעשות את החיים. אחר כך יש אתי, מוסרי. עקרונות, תבונה, כלליים, וכו'. האתי זה לא אדם פרטי, הנה זה מה שאני נהנה. אבל האתי הוא כללי. אם הוא אתי לי ולא אתי לו, ואני מחליט מה אתי, מה לא אתי, אז אין דבר אתי. זה עקרונות, תבונה, כלליים, שאומרים לך דברים. נו, זה אמור לתת לאדם האושר.
העושר הפרטי, צריך לדעת, שיקיר כגור. הוא לא מחפש את הכלל, את הכלל. הוא מחפש את העושר של הפרט. אין כלל, לא מעניין אותו הכלל. וזה הוא מכין מה שנקרא האקזיסטנציאליזם. אדם מרוכז במשמעות של הקיום שלו. אם כן, הנעתי, אסתטי, אתי, מוסרי, כללי. לא, גם זה לא טוב. הרי אפשר לעמוד בזה. אף אחד לא יכול לעמוד בזה. זה יורם מייסורי מצפון ורגשי אשמה. לא שם האושר. דילוג, הבנו שהנאה ומוסר זה דילוג. לפי קירקגור. לא חייב להיות. שלישי, דתי. עוד דילוג. קשר עם האל. זה דבר מעניין. שם אדם מוצא את עצמו, את אושרו וכו' וכו'. ומה עם האתי שאמרנו קודם? הוא נמחק. גמרנו. הכללי נמחק. הקשר עם האלוהים, אני בדקר כאילו, ואקזיסטנציאליסטים, וגם כל מיני הוגים יהודים ליברליים בימינו, הוא אישי פרטי. אין כלל. יש פרט. חווייתי. חווייתי, אישי, אגואיסטי. אלוהים שלי, ככה ישו, אלוהים שלי, מוחק את המוסרי. כמו שהמוסרי מוחק את ההנאתי. נהנה, לא נהנה, זה לא מעניין, העיקר מוסרי. קיצור, אבלים. מה פירוש מוחק את המוסרי? לא אכפת לו. הוא מחפש את החוויה של הפרט. מטרים מהנעת הפרט, זה שימום, זה דיכאון. עובר למוסרי הכללי, רגשי אשמה אי אפשר. חוזר לפרטי, במובן של החוויה עם ריבונו של עולם. חזרנו לאישי אגואיסטי. למה אני מזכיר את זה? כי זה מפורסם. כי הגריד, סולובייצ'יק, שהוא אדם גדול, צדיק גדול, קדוש גדול, גאון גדול, מזכיר אותו. ואומר שברדה מסוימת הוא צדיק. טוב, נצטרך להסתכל בדברי הגריד, הגאון רבי יוסף דוב. מי שיותר מתעניין וסוערן, קירקגור, עיין בספר שלי, הקטן, עולמות, ערך קירקגור. ואם הוא לא מתעניין בקירקגור, יותר טוב. שילמד חומש רשי. אלא מי שלמד קירקגור, וזה בלבל לו את הראש, אז הוא שואל שאלות, אז אני חייב מכאן לגריד, סולובייצ'יק. במאמר, על אהבת התורה, וגאולת נפש הדור.
תשובה לשואל, דברים שנמסור בשמי. אמרו בשמי דברים שלא אמרתי, לא אמרתי שלשמור תורה ומצוות, זה תענוג גדול לאדם. לא אמרתי דבר כזה. אמרו בשמי, לא אמרתי. אני לא אקרא את הכל. בפתח הוא אומר, אני מצטער על שלוש תופעות שליליות המעכבות את גישות החלום החינוכי שלנו. הוא לא שבע רצון מלימוד התורה, לא ממצוות לימוד תורה, מאיך שלומדים. אני מצטט באמצע. הפעולה הדתית, בעיקרה, חוויית סבל היא. דתיות זה לא תענוג, זה לא כיף, רוצים לשכנע אנשים, תהיה דתי, יהיה לך נעים. לא נכון. כשאדם מזדמן עם האל לפונדק אחד, הוא נתבע על ידי האל להקרבה עצמית, המתבטאת במאבק עם יצריו הפרימיטיביים, בשבירת הרצון. הוא חייב לשבור את עצמו, הוא חייב להקריב את עצמו מול ריבונו שלו. בקבלת מסע טרנסנדנטלי, מעל, בוויתור על חמדת בשר מוגזמת, בהסתייגות לפרקים מן הנעים והערב, ובהתמכרות אל המער המוזר, מתנקשותו עם משטר חילוני ובחמיותיו, אל עולם פרדוקסלי שאינו מובן לאחרים. חברה חילונית, נהנתנית, והוא אומר דברים אחרים, מתנגש. הקרב את קורבנך, סימן קריאה. זהו הצו העיקרי הניתן לאיש הדת. בחירי אומה, מאותה שעה שגילו את האל, התעסקו בפעולת הקרבה מתמידה. הקדוש ברוך הוא אומר לו לאברהם, קח את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק. כלומר, אני תובע ממך את הקורבן הגדול ביותר. אני רוצה את בנך שיחידך וגם אהובך. אל תשלה את עצמך, כי לאחר שתשמע בקולי ותעלה את בנך לעולה, אתן לך בן אחר במקום יצחק. כשיצחק ישחט על גבי המזבח, תישאר גלמוד ורירי. שום בן לא ייוולד לך, אבל ידך תתקפל בבדידות שאין כמותה. אני רוצה את יחידך, שאין לו תמורה. כמו כן אל תחשוב, כי יעלה בידך לשכוח את יצחק ולהסיח את דעתך ממנו. כל ימיך תערער בו. אני מעוניין בבינך, אשר אהבת ותואב לעולם. לילות של נדודי שינה תבלה ותחטט בפצעיך הנפשיים. ומתור שנתך, תקחה ליצחק, וכשתיקץ, תמצא אוהלך שומם ועזוב. חייך יהפכו לשרשרת ארוכה של ייסורי נפש. ובכל זאת, אני תובע את הקורבן הזה. אם כן, זו הנקודה הראשונה שאמרנו, הוויתור הנורא על הבן שלו. הוא יהיה עצוב. הוא יהיה עצוב כל החיים. כמו שרה אמנו, שכשהם הגיעו, היא הייתה מתה. כי היא חשבה שהוא מת מרוב צער, היא נפלה. אז זה יהיה המצב שלך. גם אם לא תמות מרוב צער, אולי עוד יותר קשה לחיות במצב כזה. אם כן, לפי הגריד,
זה עקדת יצחק, זה המאורע המכונן של כל הדת, ו שזה הקרבה וסבל. הוא לא מדבר על השאלה שלא תרצח. הוא לא מדבר על השאלה של הקרבה למולך. הוא לא מדבר על השאלה של הבטחה שהוא יהיה זרוע, הקרבה למולך, לא תרצח. הוא לא מדבר על זה. הוא רק מדבר על בנו. הנה הוא אומר פה הרב סולובייצ'יק, דבר שציטטתי פעם פעמיים. אף על פי שאני תושב אמריקה, זה שנים רבות, עדיין לא סיגלתי לי, ואני לא מעוניין לסגל, את ההשקפה הפרגמטית, פרקטית, נהנתנית, על הדת. לדעתי, אין האמונה בה לשמש את צורכי בני אדם. אין השאיפה הטכנולוגית שימושית, שמקומה בהכרה מדעית, נכון, המדע זה בשביל להקל, לנים, לסדר, אופיינית לחרג הטרנסנדנטלי מעל היקום שבאדם. מעולם לא ניסיתי לבאר את תורת ישראל בקטגוריות של בריאות הנפש, שלוות הרוח וכי יוצא בהן, אף על פי שגישה זו רווחת כאן גם בין הוגי דעות יהודיים, חרדים ובלתי חרדים. כדאי לך לעשות תשובה, כדאי לך לקיים מצוות, זה כיף אחד גדול. אין אני מתלהב למראה כל אלה החיבורים במסות, שתוכם רצוף רציונליזציה בורגנית שטחית, השואפים להביא את תורת ישראל בכתר מלכות מודרני בוהמי, ולהראות לשעננים בפרברי בוסטון, ניו יורק ולוס אנג'לס, כי מוכשרת היא להיכנס לתרקליניהם, המקושטים. נפשי בוחלת בכל אלו הדרשות הסובבות סחור סחור לנושא אחד, שמירת המצוות, טובה לעיכול המזון, לשינה מתוקה, לשלום המשפחה ולעמדה חברתית. הרב קוק לא סובך כך. הרי אל אחד הערים אשר אומר לך אליך. איך הוא אמר לו? ואמר לו ברוח הקודש, בנבואה. אבל אין נבואה שורה אלא מתוך שמחה. אם כן, אברהם אבינו, הלך מתוך שמחה. הוכחה מוחלטת של הרב קוק. אבל גם זה קשה להבין. בסדר, יש סיווי אלוקי. בסדר, זה לא כזה, כמו שאומר הגריד. אבל להיות שמח, לא מובן. אבל אגב, יש לגבי הנקודה, לא תרצח. הוא נכשל. למה הוא לא יתבקר? על סדום הוא יתבקר. שופט כל הארץ לא יעשה משפט. כלומר, הקדוש ברוך הוא כפוף לחוקי המוסר. שטויות. ריבונו של עולם, הוא קבע חוקי המוסר. השופט כל הארץ. על פי מה שלימדנו איך שופט כל הארץ, מנהיג את כל הארץ, לכאורה אין כאן משפט. אבל לגבי עקדת יצחק זה לא שייך. הוא לא אומר שזה עונש. הוא לא אומר לו כלום. נעשה סדר. בני אהובו, לפי הגריד, זה חורבן עולם לכל החיים. לא תרצח, זה נגד המוסר. יש אומרים הוא טעה. יש אומרים לו, האל מוחק את המוסר. הדת
הדתי מוחק את האתי. כל חייו לימד לא להקריב בני אדם. יש איזה איגרת של הרב קוק. אז מה זה מעלה? אז מה הוא עשה? כולם עושים. זה היה ניסיון גדול. הגרא אומר גם ברית מילה. מה אני לוקח דינוק חותך? כיצד יקרה לך זרע? בכלל זה לא מתחיל. עד עכשיו יקשי נקושות. ועכשיו אנחנו נענה. במילה אחת. תמימות. או בשתי מילים. אמונה פשוטה. זה הכל. הוא לא יודע. הוא לא יודע תשובות על כל הדברים האלה. אבל השם אמר לו. אמונה פשוטה. מה, לא צריך ללמוד דברים עליונים? צריך ללמוד דברים עליונים. אבל זה לא מוחק את האמונה הפשוטה. אין היה ברכות, דף וב של ברכות עמוד ב'. זהו יסוד החסידות והענווה, שלא ללכת בגדולות, להתנהג על פי רעיונות עליונים. ושלא לזלזל בדבר מוסרי, אשר על פי השכל המופשט אין לה מקום כל כך. פי השכל המופשט, כל עקדת יצחק זה לא מובן. אבל השם אמר, אמונה פשוטה, כי צריך לדעת, כי לא על השכל המופשט לבדו יחיה האדם חיים אמיתיים, כי אם על פי המעשים הטובים. בסדר, אנחנו בעד שכל מופשט, בעד שיעור האמונה, אבל צריך לעשות מעשים טובים שהשם אמר, שהרבה גורם להם הכוח המדמה המצייר, שהולך ישרים. הוא לא מבין בשכל, אבל הדמיון אומר לו, השם אמר, לא דמיון חולני, דמיון אמיתי. על כן, ירא וחרד על דברו, ואברהם אבין עליו השלום, ביטל את שכלו גם כן, והאמין בשם. אחר כל התפלספותו, באמונה פשוטה, כפירוש המפורסם וניסיון הקדם. פירוש מפורסם. כמו שאברהם אבינו, הוא היה חכם ענק, מגדולי החכמים אז. אבל, מה זה? הוא הלך אחרי, אמונה פשוטה. כל הקושיות, תשובה מילה אחת, תמימות. אמונה פשוטה. הכל נופל. בספר התניא, בפרק שנקרא חינוך קטן, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכין לעשור ממנו. את הרשע אני אביא, חנוך לנער על פי דרכו. צריך ללמד את הנער דברים שמתאימים לנער. אבל גם כי יזקין, האדם לא יסור ממנו ממה שהוא לומד בתור נער. ילד קטן, אמונה תמימה, אמונה פשוטה. מאמר במאמר הראיה על החינוך. תמימות הילד. מפי עוללים ויונקים יסד את העוז. העוז הגדול, החכם, החזק, על עוללים ויונקים. רבי נחמן, ידוע, מאוד מאוד הדגיש את התמימות, ובצדק. גם ספר הכוזרי, רבי נחמן, עוד יותר. תמימות. מעשה בחכם ותם. יעקב אבינו, נכד של אברהם אבינו, השתם.
הוא יודע המון המון דברים. השתם. עד כדי כך שהוא שמח. לא, לא עד כדי כך. שהוא שמח. אלא הוא שמח שהוא עושה רצון השם. ודאי הוא לא שמח שהוא מאבד את יצחק. משל עם הדבר דומה, מה הוכחה? נבואה מתוך שמחה. וירמיהו שכתב נבואות החורבן, הוא היה שמח? הוא היה שמח. שמח? שיש חורבן? לא. שמח שהוא עושה רצון השם לנבא. אם השם אמר לנבא על החורבן, צריך לנבא על החורבן. אז הוא שמח שהוא עושה את המצווה הזאת. גם אם זו מצווה קשה. רמב״ם סוף הלכות סוכה ולולב, תחת אשר לא עבדתם את השם, ולוקחם בשמחה ובטוב לבב. צריך לקיים את המצוות בשמחה. אז הוא שמח שהוא עושה רצון השם, כן, בשמחה. אומר שם מגיד משנה, גם אם המשנה היא קשה, גם אם המצווה היא קשה, הוא עושה מתוך שמחה. כי הוא שמח לעשות רצון השם. עשיו הוא מתפלפל, כיצד מעשרים את הטבן, כיצד מעשרים את תמימות. אפשר לקרוא לזה תמימות. אפשר לקרוא לזה ביטול היש. אפשר לקרוא לזה השוויית הרצון. עשה רצונו כרצונך. שהרצון של השם יהיה רצונך. אפשר לקרוא לזה אהבת השם, בכל עברה ובכל עם שלך, ובכל מודך. אפשר לקרוא לזה הפך האני, מחיקת האני. נסיגת האני, שכחת האני, חולשת האני, שמחה על מה שיהיה, אין. זה נס. זה הכל. זה מתרץ את כל הקושיות. הרב? כן. אז למה אברהם אבינו בעצם בסדום הוא כן, לא היה תמים כביכול? כי שם השם אמר לו נימוק. רעתם עלתה לפניי. הוא אומר נימוק. נימוק, הם רעים, צריך להניש. נכון. ריבונו של עולם לימד את אברהם אבינו שצריך להניש. תוך כדי זה הוא לימד אברהם אבינו שלא צריך להניש חפים מפשע. אז הוא אומר, הלו, לימדתנו ריבונו של עולם. כי יש נימוק. אבל אם זה בלי נימוק, קח את בנך. אם היה אומר, קח את בנך, כי הוא חוטא גדול, אז היה מתווכח. אבל הוא אמר נימוק. אז למה? אברהם אבינו לא יודע למה. גם אנחנו לא יודעים למה. זאת הייתה השאלה הראשונה. לא יודעים למה. אברהם אומר, אמרנו מבורכים, כדי להראות לעולם פעם אחת ולתמיד, עד איפה מגיע אהבת השם. נכון. אבל למה דווקא זה, ולא דבר אחר. תשובה. אנחנו לא יודעים. גם אברהם אבינו לא ידע. אז מה? תמימות. אחר כך הוא ידע, השם אמר לו, אל תשלח ידך. טוב. הבנתי. לא צריך לשלוח.
אבל זה אחר כך. זה לא לפני. שם. בעין היה ברכות. היחסי זה ענב, תלמידו שלו. הוא אומר שם, כי מפורסם. כי הפירוש המפורסם. אני לא זוכר איפה מפורסם, זוכר. בארפילים. שזה היה מפורסם. אמונה פשוטה. טוב. עד כאן היום. וחסדי השם עלינו. עזרת השם. יום ראשון. שיעור. 8:30. כן?